יש פה הליך של קבלת החלטות, שהוא מההתחלה עד הסוף, לא רק לקוי, זה הליך הזוי, ויושב איזשהו צוות שלא ברור בכלל מה סמכויותיו, מגבש את זה, ועד לרגע זה אתם מכחישים גם את קיומו של הצוות, גם לא נותנים פה לוח זמנים נורמלי, גם לא מפרסמים פרוטוקולים למרות שהובטח כבר שמפרסמו לפני חודש. מה זה? זה באמת מצב הזוי, אנחנו יושבים פה, ואף אחד פה לא מבין מה מתרחש.